את חייבת למהר את הקצב. עשרה. אני יודע. עשרה. חמישה חומשי תורה, 4 אמהות, 3 אבות, 2 לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ, 13, אני יודע, 13, אני יודע, 13, נה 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 11 כוכביה, 10 דבריה, 9 יפלדה, 8 ימי מילה, 7 ימי שבוע, 6 ספרי מסדר, 5 חומשי תורה, 4 אמהות, 3 אבות, חזרתי אליי. לוחות הברית, אחד אלוהינו